ברוכים הבאים לעוד ערב ייחודי עם אחד מהתסריטאים המובילים לא רק בצרפת אלא גם בעולם, ז'אן קלוד קריה. אבל לפני כן אני רוצה להודות, וברשותכם אני אודה לכולם באנגלית. Good evening, ladies and gentlemen. We are very happy to have with us one of the leading scriptwriters, not only in France, but in the whole world, Jean-Claude Carrière. And for his visit, I would like to thank, first of all, the French Embassy in Tel Aviv, the French Institute Roman Gary in Jerusalem, and the Sam Spiegel School for Film and Television in Jerusalem too. And before that, I would like to invite to the stage, please, the director of the French Institute, Roland Gary, the director, Cécile Caillou-Robert. Please. L'Institut français Roland Gary est heureux de recevoir à Jérusalem et de présenter ce soir une grande personnalité du cinéma français. Jean-Claude Carrière est un scénariste à la filmographie impressionnante, également auteur de nombreux ouvrages, quelquefois acteur. Il se partage entre le cinéma, la littérature et le théâtre. Il a été récompensé par un César pour le meilleur scénario avec Le Retour de Martin Guerre et par un Molière en 1991 pour la meilleure adaptation de La Tempête, mise en scène par Peter Brook. Très sollicité pour intervenir à travers le monde, notamment auprès de jeunes scénaristes ou de réalisateurs. Il a fondé la FEMIS en France. C'est à l'invitation de Sam Spiegel qu'il répond cette fois-ci. En marge de ses ateliers, de ses masterclass, il a accepté de venir discuter devant une large audience de son travail et de la complicité qu'il a liée pendant presque 20 ans avec Aloïse Buñuel. Donc avant de céder la parole à Emmanuel Alperine, qui va introduire la discussion et le film de ce soir, cet obscur objet du désir, je tenais à remercier chaleureusement Jean-Claude Carrière pour sa présence parmi nous. Je tenais également à remercier l'école Sam Spiegel et son directeur, Enan Shor, et l'Institut français d'Israël pour tout son soutien à cette opération, et bien évidemment la Cinémathèque de Jérusalem. המכון הצרפתי על שם רומן גרי בירושלים שמח לארח את ז'אן קלוד קריייר, מגדולת התסריטאים של הקולנוע הצרפתי היום. מר קריייר מחלק את זמנו בין קולנוע, ספרות ותיאטרון. בשנת 1983 זכה בפרס סזאר על התסריט לסרט שובו של מרטן גר. בשנת 91 זכה בפרס מולייר על עיבודו למחזה הסערה בבימויו של פיטר ברוק. ז'אן קלוד קריייר פעיל מתמיד גם בקידום בימאים ותסריטאים צעירים, והגיע לארץ בהזמנת בית הספר סם שפיגל. בין כיתות האומן שהוא מעביר שם, נסכים לבוא לדבר לציבור רחב על שיתוף הפעולה שלו עם לואיס בנואל, שיתוף פעולה של כמעט 2 עשורים. ולפני שניתן את הבמה למר עמנואל אלפרין שהנחה את הדיון, נודה למר קריייר שהגיע אלינו הערב, וכמו כן נבקש להודות גם לבית ספר סם שפיגל, למכון הצרפתי לישראל, ועל תמיכתם באירוע, ולסינמטק ירושלים. תודה. שלום לכם, זה הולך ככה בהדרגה, עוד מעט הוא יעלה. אני רוצה פשוט לומר כמה דברים על ז'אן קלוד קריייר, כי דברים של סיסיל היו קצרים מאוד. אז הוא באמת אחד היוצרים הגדולים בקולנוע הצרפתי של 50 השנים האחרונות. הוא תסריטאי של 6 סרטים של בנואל, החדרנית, Le journal d'une femme de chambre, על פי רומן של אוקטב מירבו, שביל החלב, בל דה ז'ור, על פי ז'וזף קסל, על פי רומן של ז'וזף קסל, Le charme discret de la bourgeoisie, אחר כך Le fantôme de la liberté, והסרט שתראו הערב שנקרא במקור בצרפתית cet obscur objet du désir. כלומר, המושא האפל הזה של התשוקה, ולא כמו שזה נאמר בעברית תשוקה אפלה, זה לא בכלל על התשוקה אפלה, זה על האובייקט עצמו שהוא אפל. האובייקט הזה הוא כמובן אישה. כמובן, אני לא משום שאני מתכוון מבחינתי, כן, אבל מבחינת בנואל, ואולי גם מבחינת קריירה. הוא
עבד עם כן כמעט 20 שנה עם בנואל, והוא לא עבד רק איתו, הוא מאוד מעניין, הקריירה שלו בקולנוע אפשרה לו שיתוף פעולה למשל עם במאים מכל הסגנונות, לא רק סוריאליזם אלא גם במאי כמו ז'אן פול רפנו שעשה את סירנות ברג'ראק ואת החייל על הגג, לויסר sur le toit, הוא עבד עם גודר פעם אחת, הוא עבד עם דניאל ויני על הסרט הזה שמאוד זכה להצלחה בארץ, אתם זוכרים, Le Retour de Martin Guerre, שובו של מרטין גר, על אותו חייל שלא יודעים מה זהותו בדיוק, האם זה הוא, האם זה לא הוא. והוא עבד הרבה בתיאטרון, בעיקר עם הבמאי המאוד נחשב, פיטר ברוק, שיש לו תיאטרון בפריז, לבוב דו נור, ובין השאר הוא עשה הרבה דברים שם, הזכירו את הסערה, אבל אחד הדברים החשובים מאוד שהוא עשה בשנות ה-80 היה המהברטה. הסאגה הזאת של הודו, מחזה שנמשך 9 שעות ושהוצג בפסטיבל אביניון, וכל מי שראה את זה שם כמובן זוכר את זה כאחד הזיכרונות המופלאים של חוויה תיאטרונית. הוא גם כתב ספרים, רומנים. בקיצור, בלתי נלאה, יש ספר אחד שלו שתורגם בעברית לא מזמן, זה נקרא איינשטיין בבקשה, איינשטיין ס'יל vous plaît, תורגם, הופיע בהוצאת כתר, וזה ספר, אפשר לומר מדעי, כן, המדעי, גם ללא מדענים, זה ספר שמאפשר להיכנס ולהבין את תפיסת העולם ואת הפילוסופיה המדעית של איינשטיין, ודרך שיחות עם בחורה צעירה של היום. היא פוגשת את איינשטיין היום, כי הרי הזמן והמרחב, אתם יודעים. אז יש לו פשוט הזדמנות לשוחח עם איינשטיין ולשאול אותו, ואיינשטיין עונה לה, דרך כמובן העט המושחז של ז'אן קלוד קריירה. monsieur Carrière, je vous en prie. Merci beaucoup. אנחנו נפעל בצורה הזאת, אני אשאל את השאלות בצרפתית, אני אתרגם את השאלה, הקריירה ישיב בצרפתית, אתרגם את הדברים, אולי לא כל מילה, אבל את רוב הדברים, את עיקרי הדברים. Dans un premier temps, je voudrais savoir si un scénariste, ce qui est quand même la tâche essentielle qui a été la vôtre en toute votre carrière, si un scénariste est au service d'un metteur en scène, ou s'il travaille avec le metteur en scène, s'il est le créateur en commun d'une œuvre. שאלה היא האם תסריטאי הוא לשירות הבמאי, במאי הקולנוע, או שמא הוא שותף ליצירה עם הבמאי, אולי כשווים. Avant tout, le scénariste est au service d'un film. C'est-à-dire qu'il est un écrivain de cinéma, il n'est pas un littérateur. Et il est là pour composer la première forme de ce qui sera un film avant d'avoir les caméras, avant d'avoir l'équipement. Il est là pour ça. La plupart du temps, il travaille avec le metteur en scène, quand celui-ci le désire, mais il peut aussi travailler seul. Là, il n'y a pas de règles dans le monde, il peut même travailler avec d'autres scénaristes, c'est possible aussi. Mais בראש ובראשונה התסריטאי הוא לשירות הסרט, והוא בעצם נותן את הצורה הראשונה של מה שיהפוך לסרט. עכשיו הוא יכול לעבוד עם הבמאי, אבל לא תמיד זה ככה, לפעמים הוא עובד לבד, לפעמים הוא עובד עם תסריטאים אחרים, אבל תמיד כשהמטרה היא לשרת את הסרט, לאו דווקא את הבמאי. Contrairement à ce qu'on croit, le scénariste, écrire un scénario, ce n'est pas la fin d'une aventure littéraire. C'est le début d'une aventure cinématographique. הכתיבה איננה כתיבה ספרות, התסריטאי איננו איש ספרות. הכתיבה של התסריט איננה הרפתקה ספרותית, אלא תחילתה של הרפתקה קולנועית. Depuis que le cinéma existe, depuis 110 ans, 120 ans, et ce n'est pas dans une cinémathèque que nous dirons le contraire, le cinéma a inventé un nouveau langage. Ce nouveau langage est compliqué. Il a été raffiné, développé, perverti quelquefois par tous les grands réalisateurs. Et il continue à l'être.
c'est un langage en évolution, exactement comme le langage littéraire. Le scénariste doit avant tout connaître ce langage-là. על התסריטאי לדעת קודם כל את השפה החדשה הזאת, שפת הקולנוע, שכבר קיימת כ-120 שנה, כדי לדייק 116 שנה, הוא משתמש בשפה הזאת שכל הזמן מתפתחת, כל הזמן משתנה ומשתכללת, ולפעמים סוטה מן הדרך, והיא נמצאת באבולוציה מתמדת, ואנחנו נמצאים בעיצומה של האבולוציה הזאת. Il y a une confusion qui est établie assez souvent. On dit que le cinéma est l'art de l'image, ce qui est complètement faux. הקולנוע איננו, בניגוד למה שאומרים, אומנות התמונה. S'il y a un art de l'image, c'est la peinture et la photographie. הציור והצילום, אלה אומנויות התמונה. Le cinéma est beaucoup plus complexe. Bien entendu, il utilise l'image, mais l'image en mouvement, et l'image avec du son. Il utilise aussi les rapports d'image, c'est-à-dire ce qu'on appelle le découpage, qu'il faut absolument connaître. Il utilise une géométrie de l'espace, il utilise le jeu des comédiens. Tout cela fait partie du langage cinématographique. השפה הקולנועית כמובן משתמשת בתמונה, אבל לא רק בתמונה, יש כמובן הצלילים, יש כמובן העריכה והדיאלוג שנוצר בין כל המרכיבים האלה, כמובן אחד מהם הוא משחק השחקנים. Et quand je travaille par exemple avec Louise Buñuel, un maître du langage cinématographique, un maître du cinéma, si moi je ne connais pas la technique cinématographique, je ne lui sers à rien. Si je lui proposerai des choses qu'il ne pourra pas réaliser. אם אני עובד למשל עם אחד מגדולי האומנים של הקולנוע, לואיס בונואל, אני צריך לדעת את השפה הזאת של הקולנוע, משום שאם אני לא אכיר את השפה הזאת, אני לא אוכל להציע לו דברים שיוכל אחר כך לממש. Au moment où il commence à me parler technique, et ça arrive tout le temps, mouvement d'appareil, jeu des comédiens, jeu des lumières, etc., tel angle de prise de vue, le rapport entre des choses très simples. Si je fais ça, et si vous me filmez, quelle que soit l'image que je mets après ça, je la regarde. Vous pouvez traduire ça. I can tell you in English, but in Hebrew it's difficult. I can tell you the same in English, but in Hebrew it's difficult. Now, I mean, the one among many others particularities of the cinematographic language, if I do this, I look, and you shoot at me, whatever the image I put after this movement, I'm looking at this image. There is a secret relation, between two images, which only belongs to the cinema. הקשר המסתורי הזה, הסודי הזה, שבין שתי תמונות, שייך רק לשפה הקולנועית. Mais puisqu'on parle de Buñuel, c'est normal puisque nous allons projeter un film de Buñuel, son dernier, hein, c'est הסרט האחרון של Buñuel, l'obscur objet du désir. Vous venez d'en parler au présent. Comme vous avez dit, quand je parle à Buñuel, quand je te propose quelque chose à Buñuel, je lui parle tous les jours. אומר לו שאני מדבר על בונואל כאילו הוא חי כיום, כשאני מדבר איתו, כשאני מציע לו משהו, Buñuel est toujours présent pour vous? Je lui parle tous les jours, et quelquefois il me répond. אני מדבר איתו כל יום, ולעיתים הוא עונה לי. Qu'est-ce que vous lui demandez? Quelquefois on me dit, est-ce que Buñuel a été votre maître? האם הוא היה המאסטר שלך? Oui, en un sens, oui. Moi, Peter Brook aussi, j'ai eu plusieurs maîtres, c'est nécessaire. Mais le vrai maître n'est pas seulement celui qui vous apprend des choses techniques. Il est celui qui reste votre maître après sa mort. המורה העיקרי, החשוב, זה לא מי שמלמד אותך דברים טכניים, היו לו הרבה מורים, למשל פיטר ברוק. המורה החשוב הוא מי שנשאר מורה שלך גם אחרי מותו. Et il m'arrive très souvent, pas du tout pour des problèmes de cinéma, pour des décisions que j'ai à prendre dans ma vie, de lui demander conseil ou plutôt de me dire qu'est-ce qu'il aurait fait à ma place. לפעמים אני שואל אותו שאלות, לא דווקא בענייני קולנוע, אלא בענייני היום-יום של החיים שלי, הייתי שואל אותו, אני שואל אותו מה הוא היה עושה במקומי, il vous répond alors, il vous dit quoi faire. Il me répond, oui, parce que je le connais bien, donc, mais en dépit de son aspect subversif, révolutionnaire, surréaliste, de tout il était un homme profondément droit et moral. Seulement, sa morale était personnelle.
על אף החתרנות שלו, המהפכנות שלו, הסוריאליזם שבו האדם ישר מוסרי. אבל המוסריות שלו הייתה אישית מאוד. זאת אומרת, הוא היה שונה. Différent quoi. Par exemple, quand il a dit une fois ou deux, ce que je ne fais pas pour $1, je ne le fais pas pour $1 million. מה שאני לא עושה תמורת דולר אחד, אני לא עושה תמורת $1 מיליון. Et ça, je peux assurer que c'était vrai, parce que je l'ai vu refuser des projets à $1 million ou plus, parce que tout simplement, ce n'était pas pour lui, ça ne lui plaisait pas. ראיתי אותו מסרב לפרויקטים של $1 מיליון ויותר, אבל סירב משום שזה לא היה בשבילו. Mais il y a quelque chose... Malheureusement, il n'y a pas de projet qu'on me propose à $1 million. Malheureusement. Il y a plusieurs aspects dans l'œuvre de Buñuel que nous retrouverons bien sûr dans le film. Et peut-être que l'aspect le plus évident pour le spectateur, c'est... il y a peut-être deux aspects. D'abord l'obsession sexuelle, qui figure pratiquement dans tous les films de Buñuel. Mais un autre aspect qui me semble plus intéressant quand on parle d'un artiste surréaliste, c'est la violence. Buñuel... Vous trouvez que le film est violent? Le film parle de terrorisme du début à la fin. Du début à la fin, la dernière image est une image de destruction. Vous avez remarqué dans une préface au livre de Marcel Homs sur Buñuel que la première image tournée par Buñuel, ou en tout cas la première image que nous voyons... c'est la première qu'il a tournée. Dans le chien andalou, c'est cet œil qui est coupé par une lame. De rasoir. Le rasoir. Et la dernière image de ce film, qui est le dernier film de Buñuel, c'est une jeune femme qui reprise une chemise, un morceau de soie, déchiré et sanglant. Et sanglant, oui. Ce n'est pas tout à fait la dernière image du film. Non, il y a ensuite explosion. Mais c'est la dernière qu'il a tournée. Et pour une raison très simple, c'est que le plan qu'il avait tourné ne lui plaisait pas. Il a fait un retake 3 semaines après la fin du tournage du gros plan des mains. Donc ça, c'est vraiment le dernier plan qu'il a tourné. Ce sont les mains qui réparent une blessure très ancienne. Donc de violence à violence, ou de violence à réparation. De violence à réparation. C'est comme s'il, sans le savoir bien sûr, il ne savait pas que c'était le dernier plan qu'il tournait, naturellement. Mais dans son œuvre, quelque chose est déchiré et quelque chose est réparé. אני שואל את ז'אן קלוד קריייר על האלימות ביצירה של בניואל. יש שני מרכיבים שבולטים מאוד, האובססיה המינית, כמעט בכל הסרטים שלו, וגם האלימות. האלימות היא אחד הסממנים הבולטים של הסוריאליזם. והתמונה הראשונה שבניואל צילם, בספר המפורסם שכולנו מכירים, כלב אנדלוזי מ-1928, הסרט הסוריאליסטי המובהק, בכל בתי הספר לקולנוע לומדים אותו, התמונה הראשונה שמה היא עין שסכין חותכת אותה. אתם ודאי מכירים את התמונה המפחידה הזאת, המזעזעת הזאת. ובכן, בסרט הזה, התמונה כמעט האחרונה, היא לא האחרונה בסרט, אבל היא האחרונה שהוא צילם. והוא אפילו צילם אותה פעמיים, משום שהוא רצה לשכלל אותה, לתקן אותה. היא תמונה של אישה שמתקנת בד משי מדמם. ויש בזה כמובן, הוא לא ידע כמובן שזה תהיה התמונה האחרונה שהוא מצלם, אבל זה כי יש כאילו סגירת מעגל. J'ai dit tout ça? Vous avez dit tout ça, oui. Mais vous savez, c'est... Vous avez dit tout ça. Mais j'en reviens à la violence. La violence obsédait Buñuel, cette idée de le terrorisme. Le terrorisme, dans la dernière partie de sa vie, oui, il était, non, peut-être pas obsédé, est un bien grand mot, mais préoccupé par la montée du terrorisme. Il ne faut pas oublier que dans les textes surréalistes de sa jeunesse, André Breton a dit l'acte surréaliste le plus simple consiste à sortir dans la rue, revolver au poing, et à tirer au hasard dans la foule. Bien entendu, c'est de la littérature. Mais il n'empêche que, jamais Breton, Buñuel disait Breton était trop bien élevé pour faire ça. Mais il n'empêche que, à partir de mai 68,
J'étais avec Buñuel à Paris, nous allions au quartier latin voir les émeutes, les barricades et tout ça. Quelque part, il se demandait si lointainement le surréalisme n'était pas responsable de cette montée de la protestation violente. C'est très intéressant. הוא לא היה באובססיה של האלימות, של הטרור, אבל הוא היה מודאג מזה, בעיקר אחרי מאי 68. אתם ודאי יודעים שאחת ההגדרות של הסוריאליזם, מי שכונה כמובן בלעג מסוים האפיפיור של הסוריאליזם, אנדרי ברטון, אומרת ככה, האקט הסוריאליסטי המובהק זה לרדת לרחוב עם אקדח טעון ולירות בהמון. זאת אומרת, מעשה שרירותי. ובסוף חייו, בניואל אמר לז'אן קלוד קריייר שאולי הסוריאליזם במידה מסוימת, במידת מה, אחראי לאותו פרץ אלימות. Vous savez, pour le chien andalou, par exemple, j'ai trouvé une citation de Buñuel très intéressante. Il dit ceci: le chien andalou, les gens pensent que c'est une œuvre poétique, alors que c'est un appel désespéré au meurtre. על כלב אנדלוזי בניואל בעצמו אמר, אנשים חשבו שזאת יצירה פואטית, אבל זה בעצם קריאה נואשת לרצח. Autrement dit, il avait en fait intériorisé le message de Breton. Oui, il y a au départ du surréalisme une révolte évidente. Il ne faut pas oublier que le surréalisme est né après la guerre de 14-18, qui a été une grande et scandaleuse boucherie, et que les deux premiers fondateurs, Aragon et Breton, étaient infirmiers pendant la guerre de 14-18. Donc, la présence du sang et de cette révolte jeune, peut-être juvénile même, est essentielle. Après quoi, il s'est développé, il est devenu ce que nous sommes. לא צריך לזכור שהסוריאליזם מקורו באלימות האיומה של מלחמת העולם הראשונה. שתיים מהסוריאליסטים הראשונים, ברטון ואראגון, היו חופשים במלחמת העולם הראשונה, הם ראו את הדברים האלה, והטראומה הזאת של המלחמה יכול להיות במידה מסוימת יצרה, או הייתה במקור של התנועה הסוריאליסטית. Oui, d'accord, mais enfin, il a vraiment le sentiment d'une responsabilité, c'est-à-dire que le surréalisme... Je ne disais pas à ce point-là, pas d'une responsabilité, mais d'avoir quelque part allumé un petit feu, lui et d'autres, pas lui seul. Mais de toute façon, l'œuvre de Buñuel est extrêmement violente. Prenez par exemple des violente, films... prenez l'âge d'or est une violence inouïe. Los Olvidados, c'est une violence terrible, terrifiante. Quand la présence de la violence est nécessaire dans une des scènes qu'il écrit, elle y est. Mais il y a d'autres films, par exemple Belle de jour n'est pas du tout un film violent. Le charme discret de la bourgeoisie non plus, il n'y a rien dedans, au contraire. C'est quelque chose où la violence paraît étouffée, évacuée. Oui. Non, ça dépend, c'est-à-dire c'est quelqu'un qui ne se refusait rien. Quand il pouvait le tourner, quand il sentait que ça avait sa place dans un film, il le tournait. הוא היה משתמש באלימות כאשר האלימות לפי תפיסתו הייתה נחוצה, אם זה יתבקש, אבל לא בכל הסרטים שלו יש אלימות, למשל בבל דה ז'ור, או בסוד הקסם הבורגני, אין אלימות, האלימות בעצם, איך אומרים היום? הדרה, כן? היא מחוץ לתחום האלימות, היא מסוגננת אם אתם רוצים, אבל האלימות היא לא דבר שהוא חיפש באופן מובהק. J'ajoute quelque chose, oui. Avec votre permission. Pour Los Olvidados, par exemple. כן, אני הזכרתי את הסרט המקסיקנית, מהתקופה המקסיקנית של בניואל, לוס אולבידדוס, שהוא מאוד אלים. 1950. Je l'ai vu pleurer un jour, Buñuel, à Paris, parce qu'il y avait une affiche de Los Olvidados de Luis Buñuel, le metteur en scène le plus cruel du monde. Alors que pour lui, c'est un film plein de tendresse, justement pour ses oubliés. ראיתי אותו בוכה את בניואל, הוא ראה את הכרזה של הסרט לוס אולבידדוס, והיה כתוב שם לואיס בניואל, הבמאי האכזרי ביותר בעולם. והדבר הזה זעזע אותו, משום שהוא ראה בסרט הזה סרט של חמלה, ולא סרט של אכזריות. Il ne pouvait pas comprendre que ce qui pour lui était une image même de l'humanité soit pris pour un acte de cruauté. Vous comprenez ce que... Oui, bien sûr. הוא לא יכול היה להבין או לקבל שמה שהיה בשבילו בבואה של האנושות,
או של האנושות, כן? יכול להיתפס כתמונה של אכזריות. Bien, écoutez, Jean-Claude Carrière, on pourrait continuer comme ça longtemps, enfin moi en tout cas. Je suis à votre disposition, mais, oui, mais je pense que quand même il y a un film à voir et qu'il n'y aura pas de débat après, donc... אז אנחנו מודים לז'אן קלוד קריירה ונראה את הסרט.